My name is Avi Mograbi. I'm the director of this film, and I will be your guide in this abbreviated manual for military occupation. יושבים אלפי חיילים, ומגיע שר הביטחון. הוא אמר, תשברו להם את הידיים ואת הרגליים. יש לי את הלאה, איפשהו כאן. הלאה. You have occupied the territory. Now what? 4 בבוקר, הפלוגות בתוך הכפר פשוט עוברים דלת דלת ובלי סיבה. פשוט כי יש שם כפר ואפשר לעשות את זה. First and foremost, dominance means dominance of the body. תפסנו ילד בן 8, אני זוכר שהוא צרח, שמו אותו בכלוב. אני מוצא את עצמי עם כדור בקנה, כל ילד בן 13. ואני הרבצתי לו, חזק, חזק, חזק. Each person, as innocent as may be, is a ticking bomb that has to be dismantled. בעל הבית עמד בצד, זקן, בוכה. הספיקה חצי אצבע לפוצץ אותי. הבית התופף והפך להיות ערימת בוץ ואפר. היה לנו גם תחביב לאסוף את המפתח של הבית. זה המפתח, אני סוחב אותו איתי עד היום. היו כבר קוראים לזה לגלח, ממש היו מוחקים קווים שרמים של בתים. Let's be frank, this population is bound by solidarity. Your job is to annihilate it. אתה כבר מתחיל לעשות את הדברים מתוך איזושהי אוטומציה. זה ילדים קטנים שצורכים שם, זה אימהות מבועטות. So what do you do? באו ואמרו לנו, כל מי שאתם רואים, כדור בורות. הפקודה הייתה להרוג את כל מי שנמצא במחסום. בוקר טוב, עזה. Okay, let's start.